היי בנאות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני בהתרגשות סי, אתם לא מבינות, כאילו אני איזה 10 שנים עושה לק ג'ל, 18 שנה בתחום למי שלא מכירה, 10 שנים לק ג'ל, ובחיים שלי לא נתקלתי בג'ל כזה. תשאלו את ענת, אני כל יום עם כאבי בטן כי כל יום מגיעים גוונים וצבעים חדשים, אבל זה כל כך כיף, אתם לא מבינות. משיכה אחת. מרבית הצבעים משיכה אחת. יש את מספר 40 שצריך 2, אבל מרבית הצבעים, כמעט כל צבע שאני נוגעת, זה משיכה אחת. וזה פשוט לא נכנס בתודעה, כי אני כשקיבלתי את הלק והתחלתי לעבוד איתו, אז אתן יודעות, אנחנו רגילות למרוח 2. ואחרי שאני רואה שזה אטום, לא נכנס לי בראש, הייתי חייבת עוד מריחה. ולאט לאט שהתחלתי להתרגל ושהתחלתי להבין, וואלה, את לא צריכה מספיק שכבה אחת. אפילו לקוחות שלי שיושבות ואני מורחת ואני שמה את הטופ, אז היא אומרת לי, מה? זהו, כאילו לא, את לא שמה עוד שכבה? אז אני אומרת לה, תסתכלי, את רוצה עוד שכבה? זה סתם מאבד את הציפון. זה אטום לחלוטין. מה, אני צריכה עוד שכבה? אתם לא מבינות, אתם לא מבינות איזה לק ג'ל מדהים, מדהים. אז זהו, אז אני מעלה לכם ספוילרים. שבוע שעבר העליתי לכם ספוילר על 2 גוונים, סגול וכחול. היום אני מעלה לכם על הניודים, ניודים! אתם יודעות איזה בלגן זה ניודים? ושבוע הבא אני אעלה לכם על צבעים קיים, ובהמשך אני כבר אעלה לכם סרטון על החברה. שנייה. אני אעלה לכם סרטון על החברה, על הצבעים, כולם סקרניות לדעת מי החברה, אז בימים אלו כבר נחתם חוזה בלעדיות לענת סלישר שיווק לציפורניים, והיא תהיה היבואנית הבלעדית של החברה בישראל. אני יכולה להגיד לכם שזה 12 פרי, לייט אלגנט יש להם 9 פרי, ולהם יש 12 פרי, ועוד הרבה מאוד הפתעות בהמשך. כמובן זה עובר גם אישורים של משרד הבריאות, והתחלתי לעבוד עם החברה הזאת גם על אלרגיות, כך שאני מאוד מקווה שיהיה לנו עוד הפתעה מאוד מאוד גדולה בהמשך. בכל מקרה, החברה הזאת סופר סופר טובה ואיכותית, משיכה אחת, לק ג'ל במשיכה אחת. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. אז כמו שאמרתי, אני רוצה באמת להראות לכם את הצבעים המדהימים של הניודים, וכמו שאתן רואות, עשיתי פה על ישראלה, וזה פשוט שכבה אחת, בנות, שכבה אחת. עכשיו בואו נתחיל, אני בעצם אראה לכם איך אני מורחת על שלי, שכבה אחת. זה מה שמדהים, מספר 57, תסתכלו. אני לא אמרח עד הקטיקולה, מכיוון שאני לא רוצה ללכלך לי פה את האור, תסתכלו. תראו, מה זה? שכבה אחת, תסתכלו. ממתי קיבלנו בגוון יוד את הצבע אטום לחלוטין? פשוט מדהים, מדהים. זה אחד הדברים ש... כשהתחלתי לעבוד עם החברה, אני נגנפתי פשוט, מספר 50.
גם אם אני צריכה לעבור עוד פעם, עדיין, תסתכלו מה זה שכבה אחת של גוון יוד, ותראו, זה צבע בהיר, זה פשוט מדהים. אפילו שכבה אחת, בוא נגיד שהיא לא ממש אטומה, עדיין זה אטום לגמרי מחברה אחרת שנגעתי בה, ואני הייתי צריכה לעשות לפחות במינימום 3 שכבות ולפעמים 3.5. זה פשוט מדהים, בעיקר בגווני הניוד שאנחנו עובדות איתן המון, אני לפחות עובדת איתן כל העונות, כל השנה. לקוחות מאוד אוהבות את הגוונים האלו, זה גם נחשב ניוד, למרות שהוא יותר קפה כזה, אבל עדיין זה גוון ניוד וזה פשוט מדהים. תראו איזה מריחה כיפית, תראו מה זה, תראו מה זה בשכבה אחת. זאת אומרת, גם אם תרצו לעשות עוד שכבה, אין, זה אטום. אמרתי לכם שהיה לי בהתחלה מאוד מאוד קשה למרוח שכבה אחת. כי בתודעה, אתם יודעות, שנים אנחנו מורחות 2 שכבות, לפעמים 3. מה זה למרוח שכבה אחת? אבל זה פשוט מדהים. באמת שלא צריך. לא צריך יותר משכבה אחת. יואו, איזה צבע, תראו איזה גוון. תראו איזה צבע מהמם. שכבה אחת. בנות, זה רק חלק מהגוונים שיש לי לגבי הניודים. פשוט רציתי רק לתת לכם טעימה קטנה ממשיכה אחת שאתם באמת יכולות לעבוד ברמה היסטרית. נדמה לי מספר 40 לא עשיתי אותו ושמרתי אותו. מספר 40 זה גוון שאני חולה עליו, הוא גם משמש כלק וגם משמש כלק בסיס. תראו איזה בסיס מהמם לפרנץ', איזה בסיס מדהים. יהיה קשה להעביר את הבסיס הזה במצלמה כי הוא שקפקף ורוד, אבל תסמכו עליי שהגוון הזה פשוט מהמם לפרנצ'ים, ובכלל גם מי שרוצה בסיס יפה נקי עם טופ, זה הגוון. אני מורחת אותו בין שכבה 1-2, תלוי בבקשה של הלקוחה, אבל הוא פשוט מהמם. זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. כמובן שאני אעלה לכם עוד סרטונים לגבי החברה, לגבי הג'לים שלה. במוצא שבא אני אעלה לכם סרטון עם גוונים יותר קיים. רציתי לתת לכם טעימה דוגמית קטנה מהצבעים של הניודים שיש לי, ויש פי 3 יותר ניודים ממה שאתן רואות כאן. זהו, תודה שצפיתן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.